בית אחר. שמי עומר ירושלמי, ואני עושה שנת שירות כאן במתנ"ס פרדס כץ. אני זוכרת את עצמי מגיל צעיר, הולכת לחוג תיאטרון, משחקת בהצגות וחיה את הבמה. כבר בתחילת השנה, כשהגעתי לכאן, ידעתי שאני רוצה להקים קבוצת תיאטרון לבני נוער, וכך באמת היה. בשותפות מלאה עם פנימיית נווה שרה ובתמיכה של הפרויקט הלאומי והחברה למתנ"סים, הצלחנו להקים קבוצת תיאטרון מיוחדת במינה. הבנות שעמדו למולכן כאן היום הן בנות המגיעות ממגוון רחב של מקומות בארץ ומכיתות שונות. 8 בנות שלא ויתרו, התמידו והשקיעו, והיום הם יעמדו ויציגו סיפורים אישיים מחייהם, מעלייתם לארץ, מהמעבר לפנימייה, מהחיים באתיופיה ועוד. זה לא קל להיות חלק מקבוצה, בה אתה נדרש לכתוב על חייך, להיזכר בנקודות משבר, לעמוד, להציג ולשחזר מחדש את הסיפור האישי שלך, ובכלל להתגבר על הקושי וההתרגשות שכרוכים בהצגה על במה. עברנו תקופה לא פשוטה, מלאה בעליות וירידות, כעסים, לחצים, מבחנים ורגשות, צחוקים והרבה תחושת סיפוק והצלחה. אני גאה היום לעמוד כאן ולראות את הקבוצה המקסימה הזו, מציגה למולכן את ההצגה שבנינו יחד, בית אחר. זו הזדמנות להודות למספר אנשים חשובים. תחילה למיכל זהבי ולצוות המתנ"ס על העזרה והתמיכה. לחנה טסלר, מנהלת אולפנת נווה שרה הרצוג, ולהדר גוטליב, רכזת חברתית וחוגים בפנימייה, שליוו אותי ואת הבנות לאורך התהליך. לפרויקט הלאומי ולמר אדיסו צגאי, שנמצאים שם יום יום איתנו במסגרת פרויקט ספייס, הנותן תגבור לימודי וחברתי לתלמידים ותלמידות בני העדה האתיופית. לחברה למתנ"סים, ובמיוחד לוורד פלום, מנחת למידה ורכזת פרויקט ספייס מטעם החברה למתנ"סים. לחברת כנען על תרומתם למופע. לחבריי השינשינים על כל העזרה והתמיכה. לטל, מנהלת יחידת הנוער והילדים במתנ"ס, על העזרה בעיבוד וכתיבת החומרים שיוצגו לפניכם. ולכן בנות קבוצת התיאטרון, על שיחד כולנו מגשימות חלום. אז זהו, אפשר להתחיל. הכל כבר מוכן והבנות נרגשות. אני מבקשת להקדיש את המופע לזכרו של סבא שלי, אורי מרום, שנפטר במהלך החזרות למופע ולצערי לא זכה לראותו. אין ספק שממנו קיבלתי את חיידק הבמה ואהבה לתיאטרון. שתהיה לכולם צפייה מהנה. אוף, ממש חמם, לא? כן, מזל שלנו באמת כל היום, אה? שמעת מה קרה אתמול? לא, מה קרה? היא עושה מסכנה, כבשת הסרירים, אלה הלבנים, הבן הקטן שלה, נו זה שואב, כעס על אמא שלו, טבעת הילד שלו בבוץ ואז? לא, אני לא מאמינה. כן, כן, עכשיו צריכה לחפש הכל מחדש. מסכנה. כן, ממש מסכנה. אמרתי לה ששאלתם לילדים. ואת שמעת מה קרה לנו אתמול? מה, גם לכם יש בוזר הסרירים? לא, קיבלנו אישור עלייה. אנחנו לקראת קהל, עולים לארץ הקודש. ממש ארץ הקודש, אמרו לזבת חלב ודבש. אבל אני שמעתי מהמכתבים שהגיעו מהמשפחה שיש שם כלום, הכל רחוק מדבש. מה את מבינה? איזה מין יהודי את? המקום שלנו שם ולא פה. מה טוב לך פה? מה יש לך פה? מה יש לך שם? פה שלח אותנו המשפחה, פה את מכירה את כולם. את מכירה את השפה, את מכירה את הדרך לכפר השכן, שם את לא תכירי כלום. יש לך מזל שבא לי לא פה. הוא לא יהיה מאמין שאת מנסה לשם להיות להישאר. כל סדר, כל המשפחה באורן של הדננו. רק אנחנו עוד פה. אז אולי לא זבת חלב ודבש, אבל לפחות יצרת שם מפה. תאמין את זה נא? אין לכם יותר טוב להישאר פה. לראות איך כל המשרדים שם, ואז לא יודעים מה אתם באמת רוצים לעלות. אני לא יודעת. אני צריכה לחשוב על העתיד של הילדים שלי. אז אולי צודקת,
וכדי לי לחכות טיפה, כך אוכל לעלות עם הוריי ושאר המשפחתי. רק הזוודם, אל תספרי לדני שדיברנו. אני רוצה לספר לו לבד. שבע וחצי שנים לקח לשכנע אותי, ונכון, אולי הזוודם צדקה. המדינה הזו היא לא הכי מושלמת, והקליטה פה לא הייתה קלה בכלל, ועדיין לפעמים מסתכלים עליהם מזר, אבל אני מעדיפה להיות פה, כי המקום הזה הוא הבית שלי. כל מה שסיפרו לי על ארץ ישראל הוא לא באמת נכון, או לא באמת קל. אני זוכרת איך שרק הגענו למרכז קליטה, ניסיתי להסביר לצוות שם שאין לנו חימום בדירה, הם לא הספיקו להבין אותי. מה אני רוצה? שלחו אותי מחדר לחדר, למצוא משהו שיצליח להבין אותי. אני לא מבינה איך חשבו להביא כל כך הרבה טובים למדינת ישראל. בכלל לא חשבו שיהיה אדם אחד שיוכל להסביר את מה שיש לנו להגיד. היום אני יודע שלזה קוראים מתורגמן. אבל באותם ימים במרכז קליטה הייתי צריכה לשבור את השניים כדי להסביר מה אני רוצה. וכמובן כולם אמרו לי, וביטו, את יודעת עברית הכי טוב, אז לכי לדבר עם הצוות של המרכז קליטה. אני זוכרת ששניתי לעמוד ולבקש עזרה, ללמוד שפה חדשה, שאפילו לא דומה לשום שפה אחרת ששמעתי אי פעם. אני עדיין צריכה לדבר בשם הוריי, הרגשתי שלא נצא משם בחיים. זה לא הוגן שאני אצטרך לדבר בשביל כולם, כי רק אני יודעת עברית. אבא רצה שנעבור מהמרכז קליטה ונקנה דירה. חשבתי לעצמי ששמעתי את דירות. איך אצליח להסביר מה אני בכלל מבינה בדירות? מאיפה נביא את הכסף לדירה? כששני ההורים שלי עובדים ולא מדברים עברית. חשבתי שנעבור לארץ ישראל יהיה הרבה יותר טוב. השנים עברו וגדלתי, הצלחתי ללמוד את השפה הרבה יותר טוב מעבר ולא מזמן. ממש לפני כמה חודשים אפילו הצלחנו לקנות דירה בחולון. לאט לאט מרגישים שאני אהיה יותר טוב וכבר לא צריכים את ביטוי של כל דבר. يا ماما علاش مشيتي انتي عمري وحياتي دموع عيني فيك يا ماما كريتيني وتعلمتي فيا انتي خيالك يا نوع عيني لموي ما انتي الحنينة لموي ما انتي العزيزة غير انتي يا دو عيني شحال جريتي وخممتي فيا وحشت خيالك يا نوع عيني يا ماما دو عيني انتي مشيتي רק איתך אלי תמונה יקרה שלי. והנה, אני כבר בת 89. סוף סוף אחרי שאני של מאמץ בארץ הקודש. ואיפה את יקרה שלי? איפה הימים בהם היינו יושבות יחד? אי שם מעבר המדבר. את זוכרת? איך הייתי קולפת לך תפוח, ואת היית יושבת על ברכיי, ממש כך. ואת? לא העזת לגעת בתפוח. לא העזת לקחת מידי המושטת אלייך. ואז שאלתי אותך, יקרה שלי, למה אינך אוכלת? ואני, קודם את, אמא, קודם את. לו רק ידעת, יקרה שלי. לו רק ידעת עד כמה סיפורך עצוב. ואת סך הכל חושבת על כבוד האישה מבוגרת שכמותי, שלא תעזי לאכול לפניה. אך בראשי, יקרה שלי, סיפור אחר לגמרי. לו רק ידעת שאת המחווה שאת עושה לאישה זקנה שהיא לא אמך כלל. לאישה זקנה ובודדה,
שאיבדה את ביתה ואספה אותך ואת אחיך אליה. אני יקרה שלי, סבתך. לו רק היה לי האומץ לספר לך. אבל צעירה היית, לא היה חשוב הכינוי. העיקר שיהיה לך בית חם, קורת גג בטוחה, מזון על השולחן, ומיטה חמה לישון בה. גם לך זה לא שינה. את לקחת תפקיד של אם קטנה בביתי. ובימים של הזקנה החלה ליפול עליי, והרעות התשתשה, את יקרה שלי, הובדת דרכי, והיית לזוג עיניי ביתות של צורך ומשבר. יקרה שלי, איך רק איתך אין לי תמונה? את זוכרת שנסענו אז, מזמן לבונדר, תחנה האחרונה לפני ארץ הקודש. אני הושטתי את מסמכיי, ואחזתי ידי בידך קטנה, כי חשבתי, באמת חשבתי יקרה שלי, שאת תבוא איתי. אחזתי אותך בידיים, בתקווה לעבור את כל אנשי הביטחון ובודקי המסמכים. ואז שאלו אותי, איפה המסמך של הילדה? לא היה לי מה לומר. לא ידעתי מה להשיב. והחותמת שחתמה את שהותי פה כבר נחתמה. את הזלת דמעות. אני חושבת שגם את לא הבנת על מה המאומר. נאמר לי שעליי להשיבך לבית אביך, האב שכלל לא הכרת. באכזריות רבה נתלשת מזרועותיי, ואני צועקת את שמך. סרנש, סרנש, יקרה שלי. כל יום התפללתי שתבוא אליי. שנים של תפילות ותחנונים לאל, ואז נתקבלה הבשורה שעליתי ממחיך, אביך ואשתו החדשה ארצה. 2 לקח לך לבוא אליי, אבל אני לא כועסת. לאישה בגילי אין טעם לכעוס. את מצטערת שלא היה לי זמן רב יקרה שלי, ושאין לי עוד זיכרון אחד מתוק ממך, עוד תמונה, להתגאות בביתי, אדמתי היפה. انتي العزيزة غير انتي يا دوعيني شحال جايلي خطرني فيك הוא כל הזמן אומר לי ללמוד. לפעמים אני לא מבינה למה זה חשוב לו כל כך. הוא בעצמו לא למד, רק עבד, כחקלאי. אני רוצה לצאת לשחק, ואז אני שומעת אותו שואל, זה מטו? האם סיימת כבר לעשות שיעורי הבית? ואם אני אומרת כן, אז הוא כבר נמצא משהו אחר שלי לעשות. זה נכון, לפעמים אני לא מרוצה מזה שהוא כל הזמן דורש ילמד, אבל יש רגעים קטנים, וגם אני מבינה למה אנחנו פה. היום אני מבינה למה אנחנו פה, מעריצה את אבא שלי. שגם אם הוא קשה איתי לפעמים, הוא עושה כל מה שהוא יכול, ושאני לא אהיה חסרת ידע. אני חושבת שכאן הוא מבין שיכול לצאת ממני משהו, שאני יכולה להצליח. לראשונה אני מבינה כמה קשה לי טוב. תדעת, חפי את הטלפון. אין טלפון, אני לא מבינה להם אותה. אני לא שומעת שהטלפון שלך מתעצל, חפי את הטלפון. בפעם השנייה אני אומרת לך, אין לי טלפון, ואני לא יודעת שאין הטלפון שמצלצל. זה נשמע ממש חרום. זה נשמע כאילו זה מגיע מאשתי. יו, מה זה? זה נראה חדש לגמרי. מה נהנה? הלו? כן? מי זה? אבא? מה זה בשבילי? תודה, תודה. ביי. זה מאבא שלי. כבר המון זמן שלא רצה לקנות לי טלפון. לא יודעת למה, ומה היה הסיבות שלו. אבל היום, הנה קיבלתי הפתעה. ידעת שאבא זה האבא הכי טוב שיש בעולם. על הבא שיכולתי לעזור לו, גם אני מודה לו על הכל.
כלוב שלא רחוק מחדרה, בין הים לבין החולות. יש מקום שבו זורחת השמש בלילות, רק אצלנו לא תמיד היא זורחת, רק אצלנו משום מה. חופש גדול, עולה לכיתה יום. נו נעמה, את חייבת ללכת לנסות לפחות. אז מה אם זה בני ברק? יכול להיות שכן תאהבי. חבל שלא הבינו שזה לא קשור לאזור בארץ. פשוט לא רציתי פנימיה. למה היא לצאת מהמקום הבטוח והמוכר? למה שינוי? בסדר, אז הלימודים לא משהו, ואני מאחרת כמעט כל יום. וכשאני בבית יש רבים עם אמא על הכל, וכל היום. אז מה אם החיים לא מתקדמים? מה רע בזה? מזלי, שיש סביבי אנשים שדואגים לי, גם כשאני לא רוצה לדאוג לעצמי. אז עבר שבוע, כיתה יום. אני נכנסת לפנייה מוזרה בבני ברק. מימיני אמא, משמאלי ליד האמא השנייה שלי, ומאחורינו הזנב שלי עם הנועה הקטנה. מתקלות במסדרון וחצות את השם שלי על החדרים, והנה יש חדר שאני אמורה להיכנס אליו ולחיות בו. הנה הבית השני שלי עם המשפחה החדשה שלי. והנה הסלון, ליד המיטה, ליד השידה, ליד הארון, גם המטבח וחדר השינה. מזלי שהשירותים נפרדים. הביטוי דירת חדר נכתב על פנימיות. טוב נעמה, אנחנו נזוז. מה? טוב. אבל ממש עכשיו? טוב. נשיקה, חיבוק, נשימה עמוקה. נשיקה, חיבוק, נשימה כבדה. נשיקה, חיבוק, ודמעות. שחררתי. כן ברירה. אני צריכה להישאר, וזה יעשה טוב איכשהו, אני מאמינה. הלו, אמא? אני לא נשארת פה. סיוט פה, סיוט. אני לא מתאימה. חשבתי שכן, אבל לא. אני אחזור ואני אתנהג יפה. מבטיחה אני אתן כל יום, ולא אעשה בעיות, ולא אעבוד איתך. נו הנה, ניסינו ולא הלך. אמרנו שאם לא אלך אני חוזרת. קחו אותי עכשיו! השיחה הזאת נעשתה שוב ושוב במשך שבועיים שלמים. שבועיים שאני כל יום בוכה וצועקת, בכל לא בשקט, למדריכה, על הבנות, על אמא וליאת, הן בכוונה עושות לי, לא טוב לי, שיקחו אותי כבר. העדפתי למות ולא להישאר שם. עם כל יום שעבר נוסף סיוט חדש. אם לגור עם עוד שתי בנות במקום החדר הריק והיפה שלי בבית זה לא מספיק, הן גם בלתי נסבלות. והכי דפוק, שאני חייבת להיתקע איתן. כי אני אגלה לכם סוד, פנימייה הזאת לא רגילה. לפחות ככה ראיתי את זה. 130 בנות, מתוכם 120 מהעדה האתיופית. ולא סתם, יש הפרדה בין האתיופיות ללבנות. בחדר אוכל יש שולחן נפרד ללבנות, אסור להתערבב, זה מוזר. ולא יודעת אם זה כי שנאתי את העולם ואת החיים, אבל שנאתי גם את הלבנות. אז החיים עברו להם כשאני בלי חברות, ובלי משפחה, כי הם שונאים אותי, הם משאירים אותי לסבול. פרט קטן שנשכח קצת. לימודים. אני נכנסתי בנוסף גם לתיכון, תקופה חדשה של בגרויות, צורך להשקיע יותר. מאיפה המחות? אני בקושי סובלת את הפנימייה המעצבנת הזאת, כי זה לא רק הבנות. אחרי לימודים יש גם עבודה, ללא שכר. הם קוראים לזה תורנות. אני לא קוראת לזה, זה בא לבד. במה חטאתי שאני צריכה לנגד חלונות של המקום המגעיל הזה? אם בבית אני לא עושה כלום, למה שאעשה פה? עכשיו לגבי האוכל. ביומיים הראשונים לא אכלתי, עזבו את האוכל. מי ייגע בכלים האלה? אני אוכלת רק מהכלים של הבית. אבל אכלתי קצת, כדי לא למות. וגם בכלל דאגתי מרעב, כי אמא השאירה לי בארון שקית מפוצצת ממתקים, שיהיה לי לשעת צרה. יודעת שזה עושה לי טוב, במיוחד השוקולדים. עכשיו בהתחלה לא נגעתי בה. הייתי בדיכאון, מי חושב על אוכל? אבל אחרי כמה ימים, אני באה לארון, התחשק לי שוקולד יותר משהתחשק לי לעוף למקום הזה, ומה אני רואה? שקית עם שתי חטיפים לחבילת מאפלים. מה? ואני לא נגעתי בה. איפה השוקולד? אז חשבתי שנפל, הפכתי הכל, ואז הבנתי. פתחו לי את הארון. נגעו לי בדברים. גנבו לי. החזקתי את הדמעות, חייגתי לאמא, הלכתי למדריכה וסיפרתי את הסיפור. מה? אנחנו לא מאמינים. אצלנו אין דבר כזה גנבות. אנחנו נטפל בזה. זה טופל בטיפול אקסקלוסיבי, משהו מיוחד, באמת, לא ראיתי טיפול כזה מימיי. כולי בחרדות שנגעו לי בדברים.
מתחרפנת אבל מתנחמת שהנזק נגמר בממתקים. ומה קורה? מגיעה ארוחת ערב, מודיעים ברמקול. בנווה שרה לא נוגעים בארון של בנות אחרות. תודה, ערב טוב. אני יודעת מה אתם חושבים. מה עם הגזימה? כולה שוקולד. לא. עזבו את האוכל. הארון שלי, שאמור להיות הבית שלי. שם כל הדברים שלי ולשם חדרו. לפרטיות היחידה שנותרה לי. אני הרי אדם מפונקת, רגילה לישון לבד. אחרי טלוויזיה ומחשב, לא עושה כלום בבית. אם אני קמה ללימודים אני הולכת. ואחרי לימודים, מי לומד? בשביל מה יש בית ספר? ומי עובד? יש את אמא. למי שעוד לא יודע, אני המשכתי באותה פנימיה ובאותו בית ספר. כי הבנתי שלפעמים מבוגרים יודעים יותר טוב. ויעזרו לי להאמין שזה יעשה לי טוב בעתיד. הנה העתיד. ואני יותר משמחה על ההחלטה שלקחתי באותו יום. איזה מבסוט, מה לעשות? אלוהים תעשה שיבוא, מחכה ביום ובלילה לא, אין לי כוח שעוד יום יבוא, שושנים עצובות. מלכמוך היה ילד קטן, אבל בשבילה רוח גדול. 14 שנה זה בכל זאת הרבה זמן שמפריד בין אח ואחות, ולמלכמו היו עוד 5 אחים ואחיות. הוא היה בחור חרוץ, תמיד עזר להוריו, וכבר מגיל צעיר היה יוצא אל השדות עם אביו. הוא היה חקלאי מיומן, ידע את כל דרכי השדות, היה שותל, קוצר ועובד קשה מאוד כדי לעזור למשפחתו. אחותו תהודה הייתה רועת כבשים, כבר מגיל ילדות, הייתה שומרת על הכבשים ומספרת להן סיפורים על שמעות ששמעה ועל הסודות שאנשים מדברים עליהם בבאר. הסודות האלו הפכו עם הזמן למיתים. פעם אחת באחת הערבים סיפרה תהודה, אחותו של מלכמו, על הסוד ששמעה בבאר ועל כך שיש ארץ רחוקה וקדושה ושתכף כל היהודים יעברו ויהיו. מלכמו צחק על אחותו הקטנה ואמר לה שאין מה להקשיב לשמעו שהחפיצו בבאר, שעליה להפסיק להתעסק בשטויות ולדבר עם הכבשים, אלא לצאת וללמוד בעיר. את חכמה מדי בשביל כל הכבשים האלו, תהודה. היה אומר, את תוכלי להיות מורה או עורכת דין, מי יודע, אולי אפילו סופרת מצליחה עם כל הסיפורים שלך. אמר וצחק שוב, ארץ הקודש היא עלילה סתמית ולא באמת טוב שם כמו שכולם מספרים. לכי ללמוד, אין לך מה לנדוד 2 קילומטרים כדי לקוות שיהיה לך יותר טוב. ולמרות שחווה מאוד את מלכמו, באמת רחשה לו המון כבוד. החליטה תהודה לשוב ולהקשיב עוד קצת, ואף לספר בעצמה סיפורים ששמעה בבאר. תחילה סיפרה לכבשים, אחר כך לחברות, ובסוף יחד עם המשפחה החליטו לארץ הזו לעלות. מלכמו נשאר מאחור, כי החליט שטוב לו בשדות. למה לא לעלות למקום בכלל את השפה, בו הוא לא מכיר את הדרכים, בו אנשים בצבע שונה ממנו. הוא יהיה שונה מכולם, למה לעזוב את מה שבעיניו היה טוב? מלכמו אחי נשאר מאחור, אי שם בגונדר שבאתיופיה, לא מגיע לבקר ולא ידוע לי עד כמה מאושר הוא. הוא באמת, מתי אשמע ממנו שוב? מלכמו היום בן 30 ואני בת 16. מלכמו שתדע שאני לומדת ועצוב לי שלא באת איתי לארץ הקודש, כי פה יותר טוב מבשדות. מחכה ביום ובלילה